בינתיים אני רוצה להשיב לשאלה הבאה, והיא, למה אלוהים נתן את התורה? למה הוא נתן את התורה? וכמובן שאני לא מדבר על האלוהים היהודי שנתן את התורה, אני מדבר על זה שברא אותו, שהוא זה, יש אלוהים אחר שברא את אלוהים, הרי יש את האלוהים הראשון, שהוא אחראי על כל מה שקורה כל הזמן, ובכל רגע ורגע כל מה שקורה במציאות זה, הוא אחראי לזה, ומתחתיו יש את האלוהים היהודי שלפי האגדה ברא את העולם בשישה ימים, נח ביום השבת, ונתן את התורה לעם ישראל וכו' וכו' וכו'. ובעצם זה אומר שאת התורה נתן אלוהים, איך שלא נהפוך את זה, לא משנה איזה אלוהים נתן את התורה, אבל את התורה נתן אלוהים. ואני בעצם מדבר מהפרספקטיבה של האלוהים הראשון שעושה את הכל כל הזמן. זאת אומרת, עכשיו אני לדוגמה מדבר, מי גורם לי לדבר? אלוהים? היד שלי, מה זה היד הזאת? היד הזאת זה התהוות של אלוהים. הראש הזה זה התהוות של אלוהים. הדיבור הזה, הצלילים, זה התהוות של אלוהים. המקום שבו אנחנו נמצאים, זה התהוות של אלוהים. הזמן, הרצף האירועים, זה התהוות של אלוהים. היקום, העולם, כל הדברים האלה, זה התהוות של אלוהים. וממילא, גם מתן תורה, אם הוא התרחש, אז מה זה, מי עשה אותו אלוהים? כי אלוהים עושה את הכל כל הזמן. זאת אומרת ההבנה שאלוהים עשה את המתן תורה היא לא בגלל הברקים והרעמים שהיה בשמיים, כן? הרעיון הוא שאלוהים עושה את הכל כל הזמן, אז גם את מתן תורה הוא עשה. ומלא השאלה, בהנחה שזה קרה, כן? והשאלה נשאלת זה בעצם, אוקיי, אז בהנחה שבאמת היה מתן תורה, למה בעצם הוא נתן את התורה? מה הסיבה? מה האינטרס שלו לתת את התורה? והשאלה החזקה יותר היא, מאחר שמצד האמת, אלוהים מהווה את הכל כל הזמן. אז זה בעצם אומר שלאדם, שאין לאדם בחירה חופשית, כי מאחר שאלוהים עושה את הכל כל הזמן, אז מה שאנחנו נגיד שיש לבן אדם בחירה חופשית? הרי הישות של האדם היא ביטוי של אלוהים, והרצון של האדם זה ביטוי של אלוהים, וההחלטות של האדם והבחירה החופשית שלו, ותחושת הבחירה החופשית, והמחשבה והרגשות והכל, זה בעצם ביטוי של אלוהים. אז ברור שאין האדם בחירה חופשית אמיתית מצד האמת האובייקטיבית. לא רק שאין האדם בחירה חופשית, מצד האמת האובייקטיבית האדם בכלל לא קיים כישות עצמאית. ואז ממילא השאלה החזקה היא, אז למה בעצם הוא נתן את התורה? התורה זה דבר שמאוד מבלבל, כי כל הקונספט של התורה הוא בעצם מעודד את האדם לכפור בכלל באלוהים, כי התורה אומרת לך, תקשיב, אלוהים עושה טוב, עושה רע, שזה כפירה באלוהים, הרי אלוהים עושה רק טוב. והתורה אומרת לך, תקשיב, אם אתה לא תעשה טוב, אלוהים לא יעשה לך טוב, אם תעשה רע, אלוהים יעשה לך רע, שזה בעצם כפירה ביכולת של אלוהים לעשות טוב תמיד, זה בעצם כפירה באלוהים. ואם בעצם אין לך בחירה, אז למה בעצם בכלל אלוהים נתן את התורה? ולמה הוא בלבל לך את המוח? למה הוא שתה לך בעולם דבר שיגרום לך לחשוב שאתה צריך לעשות מצוות ולהתרחק מעבירות? והתשובה, והטיפשים שואלים, למה אלוהים נתן את התורה? והחכמים מבינים שהשאלה למה אלוהים נתן את התורה היא תת שאלה של שאלה אחרת, היא בעצם ביטוי של שאלה אחרת, של השאלה למה בכלל אלוהים ברא את העולם? למה בכלל אלוהים עושה את העולם? כאילו, עד שאתה שואל למה אלוהים נתן את התורה, בהנחה שהוא נתן את התורה. עכשיו, הטיפשים חושבים, אלוהים נתן את התורה כדי שנכפור בו, ונגיד שיש טוב ורע, ושנגיד שאם הוא לא נעשה טוב, הוא יעשה לנו רע, ונכפור בו, ועד בסוף הוא ייתן לנו שכר. זאת אומרת, הטיפשים, הדתיים, הטיפשים, חושבים שאלוהים הוא כל כך טיפש, או כל כך רשע, שהוא מצד אחד טוב, אבל מצד שני הוא יגיד לך שאם אתה לא תעשה טוב, אז הוא ייתן לך רע. והם עוד חושבים שאלוהים באמת רוצה שאתה תכפור בו, ושתגיד שיש אצלו טוב ורע, ושבסוף אם אתה תכפור בו, תיתן לך שכר. זה הטיפשים חושבים, אוקיי? אבל אין לנו עסק איתם. אבל החכם שואל, רגע, למה בכלל אלוהים נתן את התורה? ובכל מקרה הוא מחליט מה קורה כל הזמן, אז למה בכלל שהוא ייתן לי תורה של מצוות ועבירות? והחכם בעצם מבין שהשאלה הזאת היא ביטוי של השאלה, למה בעצם אלוהים בכלל ברא את העולם? כי צריך להבין, הכפירה הראשונה באלוהים היא לא הייתה בתורה. הפשע הגדול של התורה הוא שהיא מדברת בשם אלוהים. זה הפשע שייחודי לה. לכל פושע יש את מה שמייחד אותו. הפשע של התורה זה שבשם אלוהים היא אומרת שיש טוב ורע. זה הפשע בעצם של התורה. שהיא בשם אלוהים אומרת לך שיש לך בחירה ושאתה צריך להתאמץ ושאם תעשה ככה יעשה לך טוב, אם תעשה לך. זה הפשע הייחודי שלה. אבל
גם לפני שהיה תורה, גם אז היו עוד פשעי כפירה באלוהים, כי צריך להבין, עצם קיומו של העולם זה בעצם כפירה באלוהים. למה? כי, זאת אומרת, לא רק התורה גורמת לך לחשוב שיש לך בחירה, אלא אלוהים עצמו נתן לך תחושת בחירה. כי אם אלוהים לא היה בורא תחושת בחירה, אז התורה עד מחר יכולה להגיד לך תעשה, אבל היית אומר, רגע, אבל אני לא מרגיש שיש לי בחירה, אין לי בחירה בכלל. זאת אומרת שאלוהים נתן לאדם תחושת בחירה, ותחושת הבחירה הייתה עוד לפני מתן תורה. והחוויה של האדם שחווה את עצמו כנפרד מאלוהים, החוויה הזאת הייתה עוד לפני מתן תורה. והחוויה של האדם שחווה מקום בזמן, החוויה הזאת הייתה עוד לפני מתן תורה. עכשיו, זה נכון שהתורה, הפשע שלה שימן את זה בשם אלוהים, אבל הכפירה הייתה עוד לפני אלוהים. ומי יצר את הכפירה? אלוהים. מי גרם לכך שאנשים יכפירו בו? אלוהים. והשאלה היא בעצם, אז למה בעצם אלוהים ברא את העולם בכלל? הרי גם העולם גורם לאדם לכפור באלוהים. ויש הרבה תשובות לשאלה הזאת. והתשובה הגבוהה ביותר לשאלה הזאת היא שמצד האמת, אלוהים ברא את העולם בלי סיבה. זאת אומרת, בלי בחירה שלו, לא שהוא ברא את העולם בלי סיבה, הוא בכלל לא בחר לברוא. יש הרבה דרגות. בדרגה הגבוהה ביותר, אלוהים בכלל לא ברא את העולם, אין עולם, אין נפרדות, אין שום שאלה. סגרנו את הדיון, הכל אחד עם הבורא, אין לפני ואחרי, ובזה נגמר הדיון. אם אין לפני הבריאה ואחרי הבריאה, אז אין בריאה, ואז, או אין הבדל בין לפני לאחרי, ואז לא שייך להגיד למה אלוהים עשה. כי למה אלוהים עשה, זה נופיע רק בתוך זמן, אבל אם אין זמן, ואין לפני ואחרי, אז מה שייך להגיד למה הוא עשה, אין זמן. עכשיו נצמצם יותר למטה. בצמצום שיותר למטה, אלוהים ברא את העולם, ויהיה זמן במקום, אבל הוא ברא אותם בלי בחירה. כי אלוהים, הרי הסברנו אותם בפעם אחת, אלוהים אין לו בחירה חופשית. למה אין לו בחירה חופשית? כי כל מה שקורה זה אלוהים עושה. ומה הוא עושה? את מה שהוא רוצה. אבל את מה הוא רוצה? את מה שמשהו אחר גורם לו לרצות. למה? כי מה גורם לכך שיהיה לאלוהים רצון? לא יכול להיות שהרצון שלו גורם לכך שיהיה לו רצון, כי עוד אין לו רצון. זאת אומרת, יש משהו מעצמו שיוצר את הרצון של אלוהים, וזה לא בחירת אלוהים, ולכן לא שאני שואל למה אלוהים עשה, כי בכלל אלוהים אין בחירה. ונצמצם עכשיו תשובה יותר פשוטה. בוא נניח שלאלוהים יש בחירה, אז למה בכל זאת הוא ברא את העולם? התשובה היא כי הוא אלוהים, כי ככה הוא רוצה, ככה בא לו. אלוהים לא עושה את הפעולות שלו בשביל תכלית. אלוהים עושה את הפעולות שלו כי ככה בא לו. בא לו לברוא אותך, בא לו לגרום לך לחשוב שיש לך בחירה, בא לו לתת לך את התורה, בא לו לגרום לך לחשוב שהתורה נכונה, ככה בא לו. למה? כי ככה בא לו. אין פה שאלות, ככה בא לו. וזהו. זאת אומרת, התשובה לשאלה, למה אלוהים נתן את התורה? כי ככה בא לו. זה בכלל לא למען תכלית כלשהי. הוא ביום אחד קם בבוקר, אמר, יאללה, בוא נעשה בועקים בשמיים, בוא נשמע להם מצללים, בוא נגיד להם 10 דיברות, וזהו, ככה בא לו. למה? כי ככה בא לו. לא רצה ממך שום דבר, לא ביקש ממך שום דבר, אתה לא יכול לתת לו שום דבר. אבל בא לו לגרום לך לחשוב שהוא צריך ממך משהו. למה? למה בא לו? כי ככה בא לו. ככה בא לו, זה הכל. ועכשיו נצמצם את התשובה עוד יותר ונזכיר. התשובה הפנימית ביותר, השורשית ביותר, זה שהכל אחד. ואין לפני ואחרי, והזמן ומעל הזמן זה אחד, ואין שום שאלה. הבחירה השכל הקטן יותר מתחתיו, זה יש זמן, יש מקום, אבל אלוהים עושה את הכל ללא בחירה, כי הוא לא בוחר את הרצון של עצמו. השכל הקטן יותר מזה, זה אלוהים עשה את הכל, כי ככה הוא רוצה, ככה הוא רוצה. הוא נכון שהוא רוצה, אבל ככה הוא רוצה, בלי סיבה. והשכל הקטן יותר זה שאלוהים נתן את התורה וברא את העולם מאותה הסיבה. מה הסיבה? כדי לתת לאדם ניסיון. מה זאת אומרת כדי לתת לאדם ניסיון? אני אסביר את העניין. נגיד, הדת, שואלים שאלה בדת, למה אלוהים ברא את החזיר? למה הוא בכלל ברא יצר רע? למה בכלל לברוא לך רק יצר טוב? וזהו, למה הוא צריך לברוא לך יצר רע? לא, אלוהים רצה שתהיה פה איזו אינטראקציה, ולא משנה עכשיו מה סיבת האינטראקציה, אבל הוא אומר, אם אני אברא לו רק יצר טוב, אז הוא יעשה רק טוב, אז זה לא מעניין, לכן נברא לו גם יצר רע,
בשביל הניסיון, והוא יתגבר עליו, ואז הוא יקבל שכר. זאת אומרת, כרגע נתמקד בהיבט שהרע נוצר כדי להתגבר עליו. זאת אומרת, אלוהים ברא לך יצר רע כדי שתתגבר עליו. אלוהים ברא את החזיר כדי שלא תאכל אותו. אלוהים ברא לך את התאוות כדי שתתגבר עליהם. זה בעצם ה... או שתעשה אותם רק לפי התורה, שזה בעצם אותו דבר, להתגבר על טבעך. וזה בעצם התשובה המצומצמת ביותר לשאלה למה אלוהים נתן את התורה. אלוהים נתן את התורה כדי לתת לך ניסיון. אלוהים הוא טוב, אבל הוא אמר, אני לא רוצה ישר לתת לו טוב. עוד פעם, למה זה שאלה אחרת? בשום שצריך לזכור שהכל אחד ואין שום שאלה. אבל בשכל הקטן יותר, נסביר את זה מהכיוון הזה. אלוהים נתן את התורה כדי לתת לך ניסיון, כדי לבדוק אותך. האם אתה תהיה טיפש לחשוב שאלוהים באמת רוצה שתעשה משהו, ואז אתה בעצם תכפור באלוהים, ותגיד, רגע, אבל אלוהים עוד רוצה שאני אעשה משהו. שזה בעצם חושף את השקר של האדם, כי מי שיודע שהכל מאלוהים, ומי שיודע שהכל מתהווה בכל רגע מחדש, אז מבחינתו, אם זבוב אף לידו, או שיש עכשיו מתן תורה, זאת אומרת, מה ההבדל בין מתן תורה ל... 10 מכות, 12 מכות, 13 מכות, נס כזה, נס אחר, מה הבדל בכלל? מה זה שונה מאשר זבוב שעה באוויר? מה זה שונה? מה זה שונה? אין שום הבדל, אלוהים עושה את שניהם, ב-100% בשלמות תמיד. אם בן אדם יש לו ידיעה כזאת אמיתית, אז שום דבר לא מבלבל אותו. גם תצא בת קול מהשמיים ותגיד לו, אתה עכשיו צריך לעשות ככה וככה, ואם לא תעשה ככה וככה, תקבל עונש. אין איזושהי משמעות, אין לו בחירה, הוא לא קיים, הכל אחד, וזהו, אין שום שאלה. אבל אלוהים רצה לחשוף את השקרנים, את אלה שלא באמת יודעים שהוא קיים. אלוהים רצה לחשוף את השקרנים שרק מאמינים שהוא קיים, את השקרנים והנוכלים. והטיפשים כמובן, כי מי שיש לו שכל מבין שהכל זה אחד, אז אין שום שאלה. ומה אלוהים עשה כדי לחשוף את השקרנים? אלוהים נתן את התורה. אלוהים אמר, עכשיו נבדוק פה מי באמת אמיתי ומי שקרן. כי השקרנים יגידו שהתורה אמיתית. הם יגידו, כן, אלוהים אומר שיש לך בחירה, ואלוהים רוצה שתעשה ככה וככה. ולמה הם שקרנים? כי מצד האמת, הם חשבו שיש להם בחירה עוד לפני שהתורה. והם עכשיו נאחזים בשקר שיש להם בחירה באמצעות התורה. הם אומרים, לא רק ש... הם היה להם גאווה לפני כן ואמרו שיש להם בחירה, ועכשיו הם מחזקים את זה באמצעות התורה. כי אם היה ברור להם שאין להם בחירה, שהכל זה התאבות של הבורא בכל רגע מחדש, אז לא היה להם שום שאלה על התורה גם כן, בכלל לא היו מתלהבים בזה, מבחינתם זה סתם עוד פרפר שעף באוויר, אין לזה שום משמעות בכלל. אבל מאחר שהם כופרים באלוהים, והם לא מבינים, מאחר שהדת, הדתיים, אותם, פסיכים שעמדו שם מתחת להר, חבורת עבדים ומללים טיפשים שיום אחד אחר כך כבר ראו עגל זהב אמרו לו אותה אלוהינו, ויומיים לפני כן ראו פסל אחר אמרו לו אותה אלוהינו, אותה חבורת פסיכים, לא הבינו שהכל מתהווה בכל רגע מחדש, לא הבינו את זה, הם היו אתאיסטים, ובגלל שהם היו אתאיסטים, אז פתאום אמרו בשמיים ברקים, ברקים רעמים, התלהבו מזה, אמרו רגע, אופ, זה אלוהים, זה אלוהים, הם לא קלטו שכל מה שקורה בכל רגע זה מלאים, לא קלטו את זה. ולכן בעצם המתן תורה חשף את השקר שלהם, הוא בעצם חשף את זה שהם בעצם כופרים באלוהים, כי מי שיודע שיש אלוהים, אז אין לו שום שאלה, הכל אחד, וזה נגמר הדיון. אבל מי שלא יודע שיש אלוהים, אז התורה חושפת את השקר שלו, ולכן הוא יקבל עונש על זה שהוא האמין בתורה ובאלוהים, הוא יקבל עונש על זה שהוא האמין. והעונש שהאדם מקבל על זה שהוא מאמין באלוהים ומאמין בתורה, איזה עונש הוא מקבל? זה שהוא מאמין בתורה ובאלוהים, זה העונש שלו. זה שהוא חי בגן עדן, והוא חושב שיש גן עדן וגיהנום, זה העונש שלו. זה שהוא חי על חשבונו של אלוהים, שהכל טוב תמיד, והוא אף על פי כן עושה חוכמות, ואומר, זה טוב וזה רע, ואני צריך לעשות ככה, וביום שבת לנוח, ביום כיפור לאכול, זה העונש שלו. הטיפשות של האדם, המחשבה שלו, שהוא חושב שהוא לא בסדר, שהוא חושב שאחרי שהוא ימות אולי מישהו יעניש אותו, זה העונש שלו. ולסיכום, אלוהים ברא את כל מה שישנו בשביל הבחירה. לבדוק האם אתה תבין שהכל אחד למרות שקיים העולם, או שאתה תייחס בקש ותגיד שהנה, הנה, יש לנו תורה, יש עולם, אז כנראה שלא הכל אחד.
ושיהיה לכולם יום אחדות אמיתית, שבו אנשים יודעים את האחדות וחיים בגן עדן באמת. תודה.